חברים, ואיזה כיף שהצטרפתם לעוד סרטון בערוץ שלנו. היום אני הולכת לעשות סוג של מיני, אני לא יודעת אם להגיד מיני כי יש מצב שאני אחפור ואז זה כבר לא יהיה מיני, סקירה על המצלמה של אייפון 13, גם על המצלמת קדימה, גם על המצלמת אחורה וגם על מצב סינמטיק, שזה הולך להיות ממש ממש כיף ומגניב, כי כבר ראיתי את הסינמטיק ואמרתי אימאלה כמה הם שיפרו ומה זה הדבר המטורף הזה. אז עכשיו אני נמצאת על מצב מצלמה רגילה, ממש מוזר לי שאני צריכה להסתכל לפה, שינו את המצלמה מצד ימין לצד שמאל, אבל מתרגלים לזה. בואו נעבור לסינמטיק. שתבינו שאני כבר התחלתי לצלם לכם, קלטתי את האיכות ואז אמרתי, רגע, אני חייבת להתאפר, אימא, איך אני נראית? טוב, אז זה מצב סינמטיק, אתם קולטים כאילו את הטירוף שהולך כאן? מה זה? כאילו, אימאלה, איזה חדות, כאילו, איזה... וואו. אז מאחורה הרקע מטושטש, מה שהם עשו שזה סופר מגניב, אם עכשיו יש מישהו מאחוריי ואני מפנה את הפנים שלי ככה שהם לא ממול המצלמה והוא כן מסתכל על המצלמה, הפוקוס עובר אליו, שזה סופר מגניב. עכשיו בואו נעשה ניסוי, אני לא אסתכל על המצלמה, נראה אם זה ייתן פוקוס על משהו אחר, לא בטוח, זה בדרך כלל מזהה פנים, אבל בואו ננסה. זה לבד משנה את זה, ברגע שזה קיבל שהפנים שלי כבר לא בתמונה, אז זה פשוט לבד לקח את הפוקוס ממני, אבל אם עכשיו אני רק לא אסתכל, זה לא נראה לי עשה שינוי, אבל אני אראה את זה תכף איתכם. קלטו את המעבר בין הפוקוס, אני עדיין במצב צילום של סלפי. בדיקה נוספת, עכשיו אני בפוקוס, אוקיי? עכשיו אופיר בפוקוס. אני לא דיברתי אבל. אני יודעת שלא דיברת, אבל רגע. אני עכשיו אסובב את הראש, אני רוצה לראות שזה בפוקוס עליך והם שומעים אותך יותר טוב, אז תדבר אתה. מה נשמע? מה קורה? מה זה פוקוס? אחר על הפרצוף של אפי לא... לא לקח לך את הפוקוס? רגע, שוב. שנייה, שלוש, תעצור אבל אי אפשר שתזל. טוב, אני עכשיו מדברת, עכשיו אני מסתובבת. מה נשמע? מה קורה? לא שומעים אותי? יפה, נו זה לקח ממך והחזיר לי את הפוקוס, זה עובד. פשוט היה לנו קצת דיליי. כן, אין, המצלמה מפחידה. אתם שמים לב איפה אנחנו? בדרך לאיקאה. מה קרה? איך אלה אותו? למה? איך אלה הדיסקו, יאללה. מה שרציתי גם להגיד לכם, שהוא ממש ממש מגניב, זה שיש פה מייצב תמונה. ככה שאתם, אני יכולה ללכת, וזה לא ממש ממש רועד, זה קצת רועד, אבל אם אני אקח את זה בהשוואה לאייפון 12, אתם תראו שזה פשוט שונה רצח, זה פשוט לא אותו דבר, ואם אני אלך עם שניהם, אז יהיה הרבה יותר רעידות באייפון 12 לעומת באייפון 13. אז זה ככה למצלמת הסלפי, יש להם רק מוד אחד, שזה הראייה 1X, אין כאן בסלפי איזושהי ראייה אחרת, אי אפשר לעשות את זה על 0.5 וחבל, דווקא ממש בא לי שזה כזה יצלם ממש מרחוק, ולא להחזיק את הטלפון לנסות כמה שיותר רחוק, והלכה לי כבר היד, כי כן, אני חייבת לקנות טרייפוד. אין, ברוכות לי המילים בעברית, תתמודדו, סבבה? שכחתי איך קוראים לזה. נו, לא משנה, תכתבו לי בתגובות. anyway, אני כבר הולכת פה הלוך חזור, אנשים מסתכלים עליי, לא מבינים מה אני רוצה, אבל שטויות. בואו נעבור למצלמה האחורית. אז עברנו למצלמה האחורית, אתם יכולים לראות את הטשטוש שיש ברקע לעומת את הרכב שלנו. כאילו, קלטו את האיכות, זה לא להאמין. אוקיי? אז זאת המצלמה האחורית, ככה זה נראה. מה שאני ממש אוהבת ב... אייפון 13 שאין אותו באייפון 12, שגם אם אני ממש ממש אתקרב, האיכות נשמרת, האיכות עדיין כאן, זה היופי. מה שקורה באייפון 12, לפעמים אנחנו מתקרבים, וזה פשוט לא נראה טוב, עכשיו זה פשוט הולך לפוקוס על מקומות אחרים, אבל גם אם מתקרבים זה פשוט כבר לא נהיה בפוקוס, וכאן הפוקוס נשמר ממש עד... תראו כמה צמודה, אתם לא מבינים כמה צמודה אני לג'יפ, לסמל, וזה עדיין נשמר, לעומת אייפון 12 שזה לא כל כך עובד. אז הפרט הזה סופר חשוב, לפחות לי כל הזמן רציתי לצלם כזה מקרוב עצמים, וזה לא עבד, אוקיי?
אז אפשר לעשות עם זה סרטונים מטורפים. אני כבר רואה איך היוטיוב הולך להשתפר. שתבינו שאת כל הסרטון הזה אני מצלמת לכם אך ורק מהמצלמה של האייפון 13. ככה שאין פה שום התערבות של מצלמה חיצונית שיש לנו, לא קנון ולא שום כלום. דבר מגניב שאפשר לעשות במצלמה של הסינמטיק זה בעצם לקבוע את הפוקוס, לעשות שהוא יהיה מנואל, שהוא יהיה ידני, או לקבוע שהוא יהיה אוטומטי, וככה לקבוע גם את עומק השדה, כמה הוא יהיה רדוד, שטוח וכו'. מי שממש מבין בצילום ואוהב את העניין, ייהנה מזה בטירוף. ובכלל, כאילו, אתם רואים מה מדובר כאן? כאילו, זה כאילו אתם ממש כאן איתי. תכלס, תראו את התמונה. ותראו את השמיים שמשתקפים, איזה יופי. עוד דברים שאפשר לקבוע לפני הצילום זה בעצם את מצב התאורה. כרגע עשיתי שזה יהיה חשוך יותר, אז אתם יכולים לראות את ההבדל. אופציות נוספות שהם עשו בסינמטיק זה בעצם שיהיה לנו אופציה לבחור אם אנחנו רוצים פלאש, אם אנחנו רוצים לשנות את החשיפה, כמו שראיתי לכם מקודם. עכשיו יש חשיפה בהירות גבוהה, ועכשיו זה בעצם מאוד מאוד חשוך. זה ממש מגניב, כאילו אפשר לשלוט בהרבה נתונים. אפשר גם לשלוט בפוקוס, תראו איך עכשיו התמונה כל כך חדה ומטושטש מאוד מאחורה. בפוקוס אנחנו יכולים לקבוע את עומק השדה, כמה חדות אני רוצה שתהיה מאחורה, כאילו עומק שדה רדוד, עומק שדה שטוח, מה אני רוצה שיהיה. ולכן אתם יכולים לראות שככל שאני אשחק עם זה מאחורה, יהיה לנו מאוד מאוד מטושטש ועומק השדה ישתנה. אז זה ממש מגניב שאפשר לשלוט על זה ברמה כזאת. הם הוסיפו גם אופציה שנוכל לצלם בזום. קלטו את האיכות של הזום, זה לא אמיתי, לא לא לא, לא אמיתי, סבבה, איכות מטורפת. אז זה שינויים אדירים, כן? למי שאוהב לצלם. בואו נעבור למצלמה. אז השינויים שהם בעצם עשו כאן זה שיש לי אופציה להגדיר סוג של פילטר למצלמה שלי, איך אני רוצה שהיא תצלם, באיזה גוונים, יש כאן כל מיני גוונים, שזה יותר קר, יותר חם, יותר ככה, ככה, ככה. אז אני בחרתי את הוויברנט, זה איך שאני רוצה לצלם, שזה סוג של טבעי נקרא לזה. מעבר לזה הם שינו את עוצמת הזום שאפשר לעשות, אפשר להגיע לפה עד 15, אם אני רוצה לצלם את הירח אני אשתמש בזה, לא נראה לי שאני הולך להשתמש בזה. ויש גם 0.5, דג מה שתרצו לקרוא לזה, שזה רגיל כמו באייפון ש12, בכל האייפונים האחרים שיש להם את זה. מצב פורטרייט, אז יש לנו אופציה במצב פורטרייט גם להיות על 1x וגם להיות על 3x. 3x זה מה שבדרך כלל לנו דיפולט, ועכשיו יש לנו אופציה פשוט לעשות גם 1x. יש את זה גם באייפון 12, לא להתלהב, זה לא רק ב-13, זה גם ב-12, אז השינוי הוא בעצם לכולם, זה פשוט בגלל מערכת הפעלה החדשה. שאר הדברים, פנורמיק וכולי, לא התנסיתי עדיין, אז אני מעדיפה שלא להרחיב על זה כרגע. לדעתי זה די אותו דבר, אבל, you know, צריך לבדוק את זה כדי להגיד. נאיה, את קוראת את מיאמי בשעות כאלה? כן, יצאנו לאכול ואת קוראת את מיאמי? מי שחובב את הז'אנר של הצילום יעוף על השינויים האלה, כי הם באמת באמת משנים פה את כל כללי המשחק. אני יכולה להגיד שאם הייתי צריכה לקנות אייפון והייתי יודעת שאלה השינויים, הייתי עושה את זה, בגלל שאני מאוד מאוד אוהבת את תחום המצלמה, הצילום. אני מצלמת כל היום, זה טוב לי לעסק, זה טוב לי בכללי, אני אוהבת לתעד דברים, אז אין שום ספק שהייתי מחליפה את זה. במיוחד גם שאני עושה יוטיוב, אז יש לי אופציה לצלם ולעלות דרך הטלפון, כי אני לא תמיד עם המצלמה, במיוחד שהיא קצת יותר בומבסטית נקרא לזה, והרבה יותר נוח לשלוף את הטלפון ופשוט לצלם ולוג. למרות שאני אישית מעדיפה במצלמה, אבל יש מקומות שאני אעדיף שזה לא יהיה במצלמה, כמו סופר מעדיפה לשלוף את הטלפון ופשוט לצלם, ולכן כן הייתי עושה את זה. מבחינתי השינוי הזה הוא אדיר ומטורף. אני לא אומרת שרוצו ותקנו אייפון 13. אם אתם חובבים צילום וזה משהו שאתם צריכים לעצמכם, לעסק שלכם, לא משנה מה, השיפור פה הוא אדיר, אין מה להגיד, אוקיי? אז זה מה שאני מתכוונת. אז די עברנו על הכל, אני מקווה שנהנתם. אם יש לכם שאלות, זה הזמן לשאול אותי, ואם זה יהיה משהו שהוא מאוד מאוד קריטי, אני גם אעשה סרטון נוסף המשך על ההסבר של הנתונים של המצלמה, שהם אדירים.
בסדר, אני ממש רציתי להראות לכם תיאורטית, אז עשינו את זה, וזהו, יש לכם שאלות, למטה. עכשיו אני אשאל אתכם, שווה להחליף או לא שווה להחליף, עם כל מה שהראיתי לכם, כן או לא? תכתבו לנו בתגובות, באמת שזה מעניין. תודה שהייתם איתנו, אוהבים אתכם.